איזה 4 דקות רצוף. בוא נראה מה קורה שהוא יצטרך לבעוט בזה. פטר, אתה מוכן? אתה מוכן? אתה מוכן? יאללה, תיבט, תרוץ איזה תיבט, הבקבוק. תיבט, פטר, תיבט. נו! עוד הפעם. ריבוץ אמיתי. שים את הבקבוק. אתה מוכן? לא, תסתובב, עוד. שמת. עכשיו תעמוד, תעצום עיניים. עכשיו תרוץ תיבט. איזה שקרן אתה. תיבט. אוי, עכשיו אני איבט. ייי. עוד פעם. די אחי, אתה תמות בסוף. ריבוץ אמיתי. די בסוף.